הלידה הם אמנם תהליך פיזי, אבל הוא מלווה בהתמודדויות רגשיות לא פשוטות. הגניקולוגיה רגשית, אני אשוחח עם נטלי לורן כהן, מומחית לגניקולוגיה רגשית. שלום נטלי, ברוכה הבאה להסכים המומחים. שלום, בוקר טוב. נטלי, מה זאת הכנה רגשית ללידה? בעיקרון אנחנו, יש לנו אוסף של אמונות ודברים ששמענו על הריון ועל לידה. איפשהו אנחנו קצת יוצרים לעצמנו מציאות לפי אוסף האמונות שלנו. ככל שאנחנו באות יותר עם אמונות שתומכות בלידה שאנחנו רוצות, וככל שאנחנו לומדות להתחבר לגוף, להתחבר לעובר, ממש להתחבר לתהליך ההיריון והלידה, הלידה הופכת להיות א', מה שאנחנו רוצים שהוא יהיה, אנחנו מגדירים אותו מאוד דרך מה אנחנו כן רוצות ולא מה אנחנו לא רוצות, או מפחדות ממנו, וגם יש המון את הנושא של לידה טראומטית, או לידה שהיא קשה, שהיא לא פשוטה, והרעיון הוא להימנע מכזה, להגיע למקום שאנחנו נורא מחוברות לגוף, נורא מחוברות ללידה, קשובות לעובר, ומתוך מקום כזה, הלידה היא חוויה מדהימה. יש סיפורים על לידות אורגזמיות, יש ביוטיוב בסרטונים, יש את הלידות השבטיות שהיו כאן עם המון המון תמיכה של נשים והקשבה לגוף ונשימה ומדיטציה. ואיך הכל, היום התהליך הלידה הוא מאוד, יש לו משהו מאוד רפואי, מאוד מפחד ממוות. נכון. הייתה תקופה מאוד ארוכה של הלדת היה דבר מאוד מסוכן וסכנת חיים לאמא ולתינוק, ועדיין יש כאלה. אבל איפשהו זה הפך להיות קצת קיצוני מדי בראייה שלי, וזה, אני מוצא את המקום שלי כמקום שעוזר להחזיר לחיבור הנשי, להחזיר לכל המורשת שלי, שבעצם של נשים על גבי נשים, של השושלת שלי, שידעות איך ללדת, לעשות את זה לבד, הגוף יודע לעשות את זה לבד. אז מה שאני עושה, אני עובדת או עם נשים שהן אחרי לידה טראומטית ורוצות חוויה מתקנת, או נשים לפני לידה ראשונה שבעצם רוצות ללמוד את הגוף שלהם, ברגע שלהם, העובר. בספרות קוראים לזה לידה רכה. פשוט לעבור את אותה חוויה בצורה מאוד רכה. לא חייב להיות בעתיק כמו בפרוטל. אוקיי. כשאת מדברת על הכנה רגשית, זה משהו שאת אומר שיכול להיות שהוא מתאים ונכון לכל אנשים? כולנו צריכות להכין את עצמנו רגשית, או רק אנשים שיש להם איזושהי, הן מרגישות שיש איזושהי בעיה בחיבור שלהן אל עצמן? בעיקרון עבדתי עם נשים שמנותקות מאוד מהגוף שלהן, ועבדתי עם נשים שמחוברות מאוד אל הגוף שלהן. או מחוברות וממתיקות מאוד מבחינה רגשית להיריון. אני יכולה להגיד לך שבשני המקרים זה עושה הבדל. אני שומעת את ההבדל בסיפור אחר כך של הלידה. מן הסתם, ככל שיש יותר חיבור, זה הרבה יותר קל לייצר כמציאות שאנחנו רוצים. נשים שהן יותר ממתיקות, הן כן מביאות את עצמם צעד קדימה. הם כן, זה כן מביא אותם צעד קדימה, בסופו של דבר כן. באמת, אני באמת חושבת שחיבור רגשי לכל דבר הוא חשוב ומשמעותי ומאוד מאוד משפיע על התוצאות של, על החוויה, ועל החוויה בכלל. יש איזה שהם כלים טיפוליים שאת משתמשת בהם ושתוכלי ככה לחשוף אותם, לשתף אותנו? להכנה ללידה רגשית? כן. מבחינה פיזית, אני משתמשת בדיקור, אני משתמשת בצמחים אם צריך, לפי הרפואה הסינית, וזה דברים שקצת פחות אפשר לקחת הביתה ולהשתמש. יש נקודות דיקור שאני מלמדת את המטופלות שלי להשתמש בהן בלידה, או מלמדת את בני הזוג שלהם שילחצו להם עליהם, או שאני משאירה מגנטים, ואז הם כבר יודעים איפה ללחוץ. יש כמה נקודות שמאוד מזרזות לידה, ומאוד עוזרות בעצם כמו לקדם את התהליך. אז יש שם, כמו כל דבר ברפואה סינית, חלוקה לפי הבחנה. באופן כללי, בשביל לדאוג שהאנרגיה תזרום כמו שצריך, בשביל שלא יהיה תקיעות או צירים שהם לא אפקטיביים לתרגום רפואי,
ויש את הנקודה שכולם מכירים, שהיא בין האצבע לעבודה, ממש בשביל הגבעה. זו נקודה שפשוט עוזרת לזרז, היא עוזרת להוריד כאב, זה בחלק החיצוני, אבל הלחיצה היא גם ככה תעבוד משני הצדדים. היא עוזרת להקל בכאב, היא עוזרת לזרז את התהליך, והיא גם מרגיעה. נקודה קצת יותר מדויקת בשביל לעזור להרגיע ולעזור לנשום, ונשימה היא חלק מאוד מאוד חשוב בלידה, בנושאים של כאב ובכלל באופן כללי. נמצאת מפרק כף היד, במרחק של שלוש אצבעות, בדיוק באמצע בין הגידים שיש על. אז אפשר לחפש נקודה שהיא קצת יותר פגישה וללחוץ. זו נקודה שהיא גם מצוינת לבחילות ולצרבות, אז בכלל אפשר לחגוג איתה פרימסטר אחרון. כל הנקודות שבגב התחתון, ממש בעצם משולשת שמתחת לעמוד השדרה, כל הלחיצות באזור הזה עוזרות להקל על כאבים, להרפות ולהרגיע ולקדם את הלידה. זה מבחינה פיזית. מבחינה רגשית, אני חושבת שהנשימה מאוד מחברת אותנו. היא מאוד עוזרת לנו להחזיר פוקוס פנימה. הרבה פעמים, כאילו, מבחינת פוקוס, אנחנו יכולים להתמקד במשהו ותשומת הלב שלנו תהיה בחוץ, או שאנחנו יכולים להתמקד באותו משהו ותשומת הלב תהיה בפנים. הרבה פעמים למשל כשאנחנו מרגים, אנחנו זוכרים איך הגענו לשם, תשומת הלב שלנו לחלוטין הייתה בכביש. אנחנו עברנו נתיבים ושמנו לב מי בא לעקוף אותנו בצורה מסוכנת, אבל תשומת הלב הייתה איפשהו בפנים, במחשבות, בהתעסקות, במוזיקה. וזה הקטע, הפוקוס הוא פשוט בתוך הגוף. וברגע שאנחנו בתוך הגוף, בתוך הרחם, עם תשומת הלב, רק עם תשומת הלב, רק עם הנשימה, זה החיבור לגוף. הרבה פעמים אנחנו מרגישות משהו ואנחנו לא יודעת להגיד מה זה. משהו מרגיש לי עכשיו שאני צריכה לשבת. אז לשבת, ואם מרגיש לי שאני צריכה להיות על שש, אז להיות על שש. הגוף מדבר איתנו כל הזמן והראש שלנו אומר, אז זה לא רלוונטי, אז זה ישימי בצד. זה לא עזבי, שימי בצד, זה להקים לזה, לעשות את זה, וזה מה שיגרום לתינוק לעשות את הרב הסיבוב שהיה חסר לו. ושזה מה שיעביר את זה מפתיחה של שתיים לפתיחה של שתיים. להקים לזה, לתת את הלך, אני לא אומרת לעשות משהו שהצוות הרפואי אומר לא לעשות, אני אומרת אבל כן להקשיב לגוף. מהלידה הפרטית שלי, היו כמה פעמים שניסו להשכיב את זה, אמרו לי כאילו תשכבי על הגב, את צריכה לשכב על הגב, וזה לא היה אפשרי פיזית. הרגשתי שאני צריכה לעמוד על מידת שש, וזה מה שהזיז את זה הלאה. אז לבסוף שם, להקשיב. הקשבה היא ללא ספק דבר חשוב, הקשבה רגישית, הקשבה פיזית, זה בעצם כמעט אותו דבר. נטלי לורן כהן, אני מאוד מודה לך על הדברים האלו. בשמחה, תודה.